עוד וידאו שאולי זה כבר נראה לי הוידאו השביעי, ולכולם שלום, עכשיו איתכם סטיב, כמו תמיד, סטיב, אדם ולוי. שימו לב איזה גול דפקתי. הנה, שימו לב, הנה הפאול, הוא בועט. רגע, אני אראה להם את הפאול קודם כל. איך היה הפאול? עכשיו לוי רוצה לראות. אני לא הייתי אומר שזה פאול, אבל תודה. לא, אבל זה היה דווקא פאול, תסתכלו, כאילו הוא נכנס בו, עכשיו, הנה, זה קריסטיאנו. קריסטיאנו. תראו איך אני בועט עם קריסטיאנו. אבל לאט, לא חזק. לא מהר, כן. קריסטיאנו. הוא ניף את הרגל. קריסטיאנו! יאללה, ולכולם ביי. כמו שתמיד היו איתכם סטיב, אדם ולוי. ותשימו סאב. תשימו סאב בווידאו הזה, בבקשה, ולייק. אם אנחנו מגיעים ל100 סאבים, אנחנו עושים לכם עוד חלק של פיפה. יאללה, אז ביי.